צילמת? צילמת? יאללה, בוא. שמח ושמח וריח היום יום הולדת חגי חג לא שמח ושמח וריח יום שרקה פרחי מגיע לו, תראה איזה עוגה, תראה איזה עוגה. נרים אותו. איזה עוגה, הלב הטוב שלו. רגע, פרחי, תצלמו. רגע, פרחי רוצה לאכול כל העוגה היום. הצלמים. כן, מהר מאוד. הפכנו את כל העולם עד שמצאנו קונדיטוריה. אלי כהן. יפה. איפה אינס? מצלמת אינס. פרחי, התות שמים בטלפונים שלנו. הכל אמיתי. איפה יפה? יפה לא אוהבת אותות כאלה. רגע, נצלם. עמוס, כל הכבוד שתהיה לנו לריק. אינס, בואי תראי, כן, זה נראה במקפץ. ברצף, לא תביא לי רפי. רגע, תעמוד עכשיו. איזה תשלח לגיל. לגיל. רגע, פרחי. עכשיו, חכו, אני אצלם את זה. חוץ ישר על העוגה ותתן. לא, תכף תוציא מכם רקדנית בטן, רגע. אינס, בואי תצלמי את הבית. איפה הסכין? אחוז בסכין. בדיוק, ולא, אחוז בסכין. ולא לחייך עד שני. כשאני אגיד לך לחייך, את השיער בעיניים, פרחי. תשלחו לזה, לרפי. יופי. יפה מאוד, עברת את זה. את מצלמת. שמשון, איפה אתה? אני עובד, ומה עובדים? אני לא ראיתי עובדים. אומרים, השם ישמור אתכם. תודה, באמת תודה. הנה, אינס. עכשיו אתה מבין למה לאה התעקשה שתישאר פה ולא תזוז לשם? הנה. התקשרנו. היא רודפת לא, אחריו. בשנייה. פחי זה חלבי, עכשיו צריך לאכול. לא, בסדר, תן לה קצת. תצלמי אותה. צילמתי. צילמת, ביי. אני אתן רגע. עם אבא. לא, עוד מעט שיצלמו הרבה. בבקשה להוציא אייפונים. מהר להוציא אייפונים לצלם. יפה, לכן ש... לא, זה שלא, מה? תגידי לעמוס. כל הכבוד לכולם, שיהיו בריאים, שיהיו כולם. כן, נברך אותם כולם. יפה, למה מצאנו את המאפייה?